אומייגאד, יש לי כלב על הפרצוף. אוקיי, אז זה חסון. וחסון בא בעצם מבית רע, שרצה שהוא יהיה כלב שמירה, למרות שהוא כלב ממש מתוק, וזה לא האופי, זה לא האופי שלו. האופי שלו הוא לא רע. הוא ממש מתוק וחמוד, הוא מתפנק. ובעצם אני לא מבינה למה רצו שהוא באמת יהיה בכלב שמירה, כי באמת, הדבר הזה לא יכול להיות כלב שמירה. יש לו לב על הפרצוף והוא נראה מתוק מאוד. אני חושבת שלא מאמצים את חסון בגלל הסיבה המסוימת שהוא צריך ללכת עם מחסום, למרות שהוא באמת לא חייב, ממש, אז הוא לא יוכל לתת נשיקות. זה ממש כיף שהוא נותן נשיקות. אז בעצם זה חסון. ומקווה שתאמצו אותו כי הוא באמת בוב של כלב.